אנחנו נרגשים להיות חלק מהתוכנית הגדולה של גדולים במדעים. נחשפנו לתוכנית הזו לפני כשנה. השילוב הזה של הצבא ושל בעלי מוגבלויות זה דבר שהוא מדהים ומרגש. אי אפשר שלא להזים דמעה כשאתה רואה את הילדים, הנערים המדהימים האלה שמשתלבים במסגרת הזאת. הם אפילו תורמים לירידה בבעיות המשמעת. כשהחיילים רואים את האוכלוסייה הזאת, את מה שהם נותנים, את מה שהם תורמים, ומחבר את כולם לעשייה יותר טובה, יותר משמעותית. בזכות הפרויקט המבורך, בני היקר מרגיש שווה בין שווים. המפגש עם החיילים שלנו הופך את החברה לטובה ומכילה יותר. זו דרך נפלאה לשלב אותם בחברה שלנו. אני מרגישה זאת היטב על בני היקר, שמאז שהוא מתנדב, הביטחון העצמי שלו עלה פלאים, הוא עצמאי יותר, שמח ונהנה להגיע מדי יום לבסיס. גאים בכם. אתם היום נמצאים בעמדה שאתם גאווה לנו, גאווה להורים שלכם, גאווה לכם. קראתי שהצלבתי חלום, ואני רוצה לאותו לחיפה. כי מרקלים תומכי בתוכנית למותת התולים מתים וקימה לי חלום. העשייה המשותפת, עירוב העובדים בעשייה של גדולים במדעים, אמורה לקחת אותנו למקומות גבוהים יותר אפילו ממה שאנחנו היום.